שלום לכם, היום במתחת לאור נקדיש את התוכנית שלנו ליצורים הקטנים והמתוקים שההורים שלכם, המורה שלכם, ואפילו אתם הייתם פעם, תינוקות. הילה, אני לא הייתי תינוק, אני נולדתי בן 9. ההורים שלו איבדו את אלבום התמונות מהילדות שלו, ולאף אחד לא היה נעים לספר לו. הנה אני יום אחרי שנולדתי. אז איך נראה תינוק כשהוא עדיין בבטן של אמא שלו? איך תינוקות לומדים לעשות דברים? למה גם בנים וגם בנות נולדים עם פטמות? ולמה בעצם התינוקות כל כך חמודים? יכול להיות שזה בכוונה? תשובות לכל השאלות האלה ממש עוד רגע במתחת לאור. שוב, שלום לכם. נכון שגורים זה הדבר הכי חמוד בעולם? חשבתם פעם למה? חוקרים באוסטריה טבעו את המונח סכמת התינוק, שהוא למעשה אוסף מאפיינים שגורמים לנו לחשוב שמשהו חמוד. המאפיינים הם ראש עגול וגדול יחסית לגוף, מצח גדול, עיניים גדולות יחסית לגודל הפנים, לחיים בולטות, גוף עגלגל ואלסטי. החוקרים גילו שהמאפיינים של מה שאנחנו חושבים שחמוד מקביל לתיאור של תינוק. לא יודעים עדיין לומר מה הסיבה לקשר בין חמידות ותינוקות, אבל מניחים שזה קשור לאבולוציה, ולכך שאנחנו מתוכנתים לחשוב שתינוקות חמודים כדי שנטפל בהם ונדאג להם. עניין החמידות לא חמק גם מעיניהם של יוצרי הסרטים המצוירים. הם למדו להשתמש בסכמה כדי ליצור דמויות חמודות. הדוגמה הבולטת ביותר היא השינוי שעבר מיקי מאוס לאורך השנים. מדמות שבתחילתה הייתה מותאמת יותר למבוגרים, ועם הזמן הפכה לחמודה יותר. הראש שלו גדל יחסית לגוף והתעגל, כך גם מבנה גופו, ועיניו הוגדלו וניתן להם מבנה אנושי יותר. אז על דבר אחד אי אפשר להתווכח, תינוקות הם חמודים. שירות תמיכה של הגוף שלו מדבר רעות הבן, במה אוכל לעזור? שלום רעות הבן, מדבר ליאור דובדבני. איזה חמודי, בן כמה אתה דובדבני? בן 3 חודשים. וכבר מדבר? אני מתקדם לגילי. בזמן ההיריון אמא שלי ישבה הרבה מול החינוכית. איזה יופי, איך אני יכול לעזור לך דובדבני קטנצ'יק? אז ככה, אני בן 3 חודשים, וההורים שלי לא מרשים לאחותי הגדולה לגעת לי בראש. כן, ברור, זה בגלל שהגולגולת שלך עוד פתוחה. מה? הגולגולת שלי פתוחה? אני רוצה פיצוי עכשיו. אין פיצוי במצב כזה, כי כולם נולדים ככה. חכה רגע, אני מעביר אותך לאחראית שלי, הילה, להמשך טיפול. היי דובדבני הקטן, תן לי להרגיע אותך. הגולגולת שלנו בנויה מ4 עצמות. כשאנחנו נולדים, העצמות האלה עדיין לא מחוברות זו לזו. ההשקעים שביניהם נקראים מרפסים. יש לך מרפס אחד כזה בקדמת הראש. אבל למה זה לא מחובר? העובדה שהעצמות עדיין לא מחוברות מעניקה לגולגולת גמישות, וכך התינוק יוצא מאמא שלו דרך תעלת הלידה, שהיא תעלה צרה. גם אם הגולגולת קצת נלחצת, היא לא נפגעת. מה? אז כל החיים אני צריך להסתובב עם המרפס הזה? ממש לא. המרפס נסגר בגיל ממוצע של 1.5 שנה. מזל. שמחתי להרגיע. להתראות דובדבני. רגע, כמה זה 1.5 שנה? הלו, אין לי מושגי זמן ברורים, אני תינוק. כולנו גדלנו בבטן של אמא, ברחם, עטופים במי שפיר. אבל רגע, אם היינו כל הזמן בתוך מים, איך נשמנו? דובדבני וקובץ' יצאו לגלות. שלום הילה, אנחנו נמצאים כאן במחלקת הנשים בבית החולים מאיר, מחוץ למרפאה של דוקטור אלינה ברנר, כדי לגלות איך התינוק נושם כשהוא בתוך הבטן. בואי בבקשה. אתם קרובי משפחה? לא, אני קובץ' והוא דובדבני, אנחנו רק ידידים. איך קוראים לך? טל, אנחנו רק שאלה, אפשר להיכנס לכמה דקות? בואו בבקשה. זה מכשיר האולטרסאונד, ואיתו אנחנו נראה את העובר. האולטרסאונד עובד בעזרת גלי קול, שמתרגמים לנו את מה שקורה בתוך הרחם של טל לתמונות על המסך. מה שאנחנו רואים באולטרסאונד, ששחור זה נוזל, לבן זה עצם. זה הראש, אז עצם זה לבן, אז אתם רואים את האליפסה הזו, שזה הראש. אם אנחנו הולכים הצידה, אנחנו רואים שחור, וזה למעשה מי שפיר סביב העובר. כמה הוא דומה כרגע למה שהוא יהיה בלידה? האולטרסאונד קצת מטעה. אם העובר יהיה עכשיו בחוץ, הוא לגמרי תינוק אמיתי ונראה רגיל לחלוטין. אנחנו ננסה לעשות תמונה תלת-מימדית של העובר. יואו, איזה מדהים התינוק. תראו איזה לחיים מתוקות,
אף, שפתיים, אלה הפנים. זה נראה קצת מוזר, חייזרי בצקי, זה האולטרסאונד. העובר האמיתי הוא מתוק וחמוד. כל האיברים כבר מוכנים? בשלב הזה, כן, כל האיברים כבר מוכנים. זה המוח, אפשר לראות את החדרים במוח, את המוחון. מוחון זה לא שם חיבה למוח, אלא זה למעשה איבר שנקרא מוחון, שנמצא בחלק האחורי של המוח, ואחראי בין היתר על שיווי משקל וקואורדינציה. זהו בית החזה עם הריאות והלב. זו הבטן של העובר, זו הקיבה, זו שלפוחית השתן, היא צריכה פיפי. זה עמוד השדרה מלמעלה ועד הטוסיק. ואיך העובר נושם בעצם? מחוץ לרחם אנחנו נושמים דרך האף, קנה הנשימה, והאוויר עם החמצן מגיעים לריאות. העובר יכול לשאוף, אבל כשהוא שואף, הוא שואף את מי השפיר, וזה מאוד חיוני בשביל ההתפתחות שלו ושל הריאות שלו. אבל את החמצן הוא לא מקבל ממי השפיר, את החמצן, בדומה למזון, הוא מקבל מאמא, דרך השליה ודרך חבל הטבור. השליה זה למעשה איבר שמחבר בין האמא לעובר. השליה מקבלת אספקת דם מכלי הדם האמאיים, ומהשליה יוצא חבל הטבור שמגיע לעובר, לפופיק למעשה. חמצן ומזון מגיעים לשליה, עוברים לחבל הטבור, וככה מגיעים לעובר, ואת כל הפסולת של הגוף הוא מפנה דרך חבל הטבור בחזרה אל השליה, ומשם לאמא בחזרה. תודה רבה לך, דוקטור אלינה ברנר, ותודה לך, טל, שתהיה לך לידה כיפית. אמן. ויש לי תחושה שהיא תהיה אחלה בן אדם. תודה רבה. הילה, תודה ששלחת אותנו לכאן. עברנו חוויה מדהימה, וגם גילינו איך תינוקות נושמים בתוך הרחם. האמא מעבירה להם חמצן דרך השליה בעזרת חבל הטבור, וככה הם גם מקבלים אוכל. והפופיק שלנו מזכיר לנו תמיד שפעם היינו מחוברים לאמא. תודה, אמא. לגמרי. אני הולך לקנות פרחים ולסדר את החדר. בחזרה אלייך, אמא. הילה. ראיתם פעם תינוק אוכל משהו חמוץ בפעם הראשונה? זה נראה בערך ככה. נהוג לומר שאנחנו מבחינים ב5 טעמים: מתוק, אומאמי, מלוח, חמוץ ומר. מתוק ואומאמי, שהוא הטעם שיש לחלבון או לבשר, הם טעמים שמסמנים לגוף שהמזון מלא באנרגיה. וכדאי לאכול את המזון הזה. לא צריך ללמד תינוקות לאהוב אוכל מתוק, הם פשוט נולדים ככה. הגוף זקוק למלח בכמות קטנה, ולכן כנראה אנחנו אוהבים לאכול אוכל מלוח. הגענו לחמוץ ולמר. חוקרים חושבים שהטעמים האלה נועדו דווקא להזהיר אותנו. פרי לא בשל הוא חמוץ. חמוד. ורוב הרעלים בטבע הם מרים. למר. אז נכון, הרבה מאוד מאכלים בריאים הם קצת מרים או חמוצים, אבל חמוץ ומר הם טעמים שצריך ללמוד לאכול. צריך לאמן את חוש הטעם שלנו לאהוב אותם. וזה ההסבר לתגובה הראשונית הזאת. והנה עוד משהו מעניין. יש מדענים שטוענים שתינוקות חווים את הטעם המר והחמוץ בצורה חזקה יותר. הסיבה? תינוקות זוחלים על הרצפה ודי מסוגלים להכניס כל דבר לפה. הם זקוקים למערכת התראה יעילה יותר. מה זה? אל תכניס את זה לפה. מה זה? מנורת קסמים. כאן, באמצע מערה קסומה, מה הסיכוי? מי זה שהעיר אותי משנתי בת אלפי השנים? מי הטריד את מנוחתי השלווה ועכשיו ירגיש את נחת זרועו של הג'יני היום? הוא ברח, אני ראיתי אותו. שפשף את המנורה ואף מפה, מטולטל כזה שלא קוראים לו דובדבני. באמת? אז מי אתה? אני המנקה של המערה. כן, אני רואה שלא השקעת יותר מדי. אני בשביתה. בסדר, מנקה גרוע בשביתה. אם כבר אתה פה, אולי אתה תוכל לשחרר אותי. ואני אוכל לבקש 3 משאלות? בטח, למה לא? וואי, איזה... רגע, אני צריך לחשוב, זה לא כל יום, אתה יודע, רגע. קח את הזמן, זו החלטה לא פשוטה, זו הזדמנות של פעם בחיים. יש לי. אני רוצה להיות אדון המציאות והזמן. מה? אוקיי, אבל זה 2 משאלות, כן? סבבה, זה מה שאני רוצה. בטוח. אי אפשר. מה? אבל אמרת איזה משאלה שאני רוצה. לא אמרתי את זה. תבחר משהו יותר מעשי. אוקיי, טוב, אז המשאלה הראשונה שלי... השלישית, אתה מתכוון. מה שלישית? אבל לא הגשמת לי את 2 הראשונות. מה לעשות, משאלות לפעמים גם לא מתגשמות. ההסכם היה שתבקש 3 משאלות. אמרו לך פעם שאתה ג'יני מאוד מאכזב?
אז ככה, המשאלה השלישית שלי היא... יפה. היא היכולת לדבר כל שפה שאני רוצה, שוטף, בלי מבטא, בלי כלום. בבקשה יפה. תודה רבה. הנה קרה. מה? אז אני יכול לדבר? כל שפה? מגוסטו אל לורו? לא אמרתי שזה קרה עכשיו, אמרתי שזה קרה פעם. ואגב, מה שאמרת עכשיו זה אני אוהב תוכי. מה זאת אומרת קרה פעם? עד גיל 10 חודשים הייתה לך יכולת ללמוד לדבר בכל שפה, בהגייה המקורית שלה, שזה אומר בלי מבטא. כלומר, כל תינוק נולד עם היכולת לדבר כל שפה, ואז איבדת את היכולת הזאת. לא הבנתי מה זה אומר. לכל שפה יש את הצלילים המיוחדים שמרכיבים אותה. בא, גו. יש צלילים שמופיעים בשפות מסוימות, אבל לא באחרות. למשל, באנגלית אין את העברה כי הייצור לא קיים באנגלית. דוברי העברית מתקשים לבטא את השם Thor, כי Thor היא לא ייצור שקיים בעברית. ביפנית אין את העברה R שקיימת באנגלית וכן הלאה, אבל תינוקות מסוגלים ללמוד ולהגות את כל התנועות והייצורים שקיימים בעולם. תינוק אמריקאי כן יודע להגיד אבל הוא מאבד את היכולת הזאת עם הזמן. אז בעצם לא הגשמת לי היום אף משאלה. אם אתה ממש רוצה, אני אעניק לך על חשבון הבית את היכולת לעשות ספונג'ה, שנינו נרוויח. לא תודה. הפסד שלך. יאללה, עכשיו שחרר אותי, הבטחת. טכנית לא הבטחתי ויש לי הקלטה. מנקים זה לא מה שהיה פעם. אדיוס, אגוואקטה. היי, תחזור לפה, הבטחת. אגב, מה שאמרת זה שלום אבוקדו. זה מה שהתכוונתי. שירות תמיכה של הגוף מדבר רעות הבן, במה אוכל לעזור? היי, שלום, הייתה לי עוד שאלה. מה, זה שוב אתה התינוק מקודם? רק נולדת וכבר מעיק על העולם. מה רצית? זהו, כשהסתכלתי במראה הבוקר ושמתי לב למשהו קצת מוזר, שמתי לב שיש לי פטמות. אוקיי, ניסית לנתק ולהחזיר? מה? לא. מה השם שוב? דובדבני, ליאור. אוקיי, ליאור, כל הלקוחות של הגוף, גם בנים, גם בנות, מקבלים כולם את השירותים הבסיסיים שלנו, שזה אומר ידיים, רגליים, פטמות. אתה רוצה להחזיר? לא יודע, אני פשוט לא צריך אותן. לא נראה לי שאני אי פעם מניק איתן, אז בשביל מה? אוקיי, אני מעביר אותך לילה מהתמיכה הטכנית. שוב שלום ליאור הקטן, כאן הילה. הסיבה שיש לך פטמות היא שהן התפתחו ברחם עוד לפני שהתבצעה החלוקה לזכר או לנקבה, עוד לפני שהיה ידוע לאיזה מין תתפתח. מה את אומרת? בתחילת ההיריון, עובר זכר או נקבה נראים אותו הדבר. הפטמות מופיעות אצל העובר בשלב מאוד מוקדם, ורק בשלבים מאוחרים יותר של ההיריון מתבצעת החלוקה לזכר או לנקבה. אבל בשלב הזה, כאמור, הפטמות כבר קיימות, כי הן שייכות לכל עובר שנמצא ברחם. למרות שאצל זכרים אין להן שימוש בהמשך. אוקיי, הבנתי. טוב, לא מזיק שיש עוד. תודה, הילה. בשמחה. אני מעבירה אותך חזרה לרעות הבן. לא, אל תעביר אותי. כן, ליאור, אני מבין שהתהפך העולם, אתה תמיד תהיה כאן עם השאלות האינסופיות שלך. פשוט העבירו אותי אליך. לא, כי אם יש עוד משהו שאני יכול לעשות בשבילך, ואם אתה עוד יכול להפריע לי לעבוד, אז למה שתלך, נכון? סליחה, אני לא אפריע, ביי. באמת כדאי שתלך עכשיו. הנה אני הולך, ביי, תודה. תודה לך, שמחתי לעזור, שיהיה יום מקסים. אם יתקשרו שתדרג את רמת השירות, אני הייתי רעות והייתי מעולה. יא ורדי, איזה שטת. דלי קובץ', הנפלא והנערץ, תודה שהסכמת לקבל אותי. נמסטה. הנפילה הארוכה ובסופה הלא כלום. סליחה, לא הבנתי. מכיר את החלום הזה שאתה נופל ונופל ונופל? בטח. אז חלמתי, בני, שאני נופל ונופל ונופל, ובום, נפלתי מהמיטה. אוי, אני מקווה שאתה בסדר. רציתי לשאול אותך... השינה היא אינסופית, כמו החיים עצמם. תודה. רציתי לשאול אותך משהו. לעולם אל תלך לישון עם פיקה, כי זה יעשה לך ריבועים על הפנים. תודה. בקיצור, אבא שלי העלה למחשב סרטים מהתקופה שהייתי תינוק. אתה תגיד שאני לא אובייקטיבי, אבל הייתי התינוק הכי מתוק שראית בחיים שלך. כל תינוק בני הוא אדם, אבל קטן יותר. בקיצור, בסרטונים רואים אותי כזה תינוק מתוק שמניחים אותו בעריסה, ואז כשהראש שלי נשמט אחורה, הייתי מרים את הידיים כזה בבעלה. מה זה אומר? לא שמחתי על ההורים שלי? העולם הוא באר ללא תחתית של ציפיות.
אבל הידיים, למה אני מרים אותן כאילו שאני נופל? אם תצא לדרך, תגיע אל היעד, אלא אם כן יש פקקים. זה לא ממש עונה לשאלה. אתה יודע מה? זה מרגיש כאילו אתה ממלמל כל מיני משפטים חסרי פשר. למה נופפתי בידיים כשהיו מניחים אותי במיטה? לכל שאלה, בני, יש תשובות, כמספר גרגרי החול שבים. אז תן תשובה, אחת. אוקיי, אני צריך לחשוב על זה. תן לי להתייעץ עם התוכנית מתחת לאור בחינוכית. תוכנית טובה. רפלקס הוא תנועה לא רצונית של שריר בתגובה לגירוי. אצל תינוקות קיימים מספר רפלקסים שאין למבוגרים. הרפלקס שבו תינוק פורס את זרועותיו לצדדים כשמניחים אותו נקרא רפלקס מורו. זה מדהים, זה כאילו היא שומעת אותנו מדברים. היא מתארת בדיוק מה שהיה קורה לי כשהייתי תינוק. רפלקס מורו הוא רפלקס שקיים בחודשים הראשונים לחייו של התינוק. כשמניחים אותו במיטה והראש של התינוק נופל אחורה, מופעל הרפלקס שכולל הזדקפות של הגוף, פריסת הזרועות וכפות הידיים. מרתק. אבל למה התינוק עושה את זה? אולי זה הרפלקס שנשאר לנו מאבות אבותינו שחיו על עצים. אולי זה קשור לזה שגור של קופים צריך להיאחז בפרווה של אמא שלו כדי לא ליפול. לא ברור. מה שברור הוא שהרפלקס הזה מופיע רק אצל תינוקות. הבנתי עכשיו. לכל התינוקות יש את זה. לא הייתי מיוחד בשום צורה. כל אדם הוא מיוחד בדרכו הרגילה. ואתה לא יודע בעצמך כלום, הכל בזכות מתחת לאור. קצת מאכזב. כן, קצת כמו להיכנס לחדר שעשוי כולו מגלידה, להתחיל ללקק את הקירות, ולגלות שזה היה רק חלום, ובעצם ליקקת לעצמך את הכרית. תודה על המילים החכמות האלה, גורו. עשית אותי רעב. יכול לקפוץ לכפר השכן לקנות לי גלידה? לא? פלאפל? לא? סתם לקפוץ? כן? קל מאוד לראות שתינוק גדל ומתפתח מאוד בשנה הראשונה לחייו, אבל מה עם מה שאנחנו לא יכולים לראות? איך מתפתח המוח של תינוק כל כך צעיר? כדי להבין, נמצאת איתנו באולפן חוקרת המוח דוקטור ליעד מודריק. שלום. שלום, שלום. אז אילו תהליכים קורים במוח של תינוק בתחילת חייו? תחשבי מה קורה לתינוק הזה בשנה הראשונה. הוא נולד, הוא לגמרי חסר ישע, לא יודע לעשות שום דבר, ותוך שנה, מקסימום שנתיים, הוא כבר זוחל, אחר כך הולך, הוא יכול להניע דברים בידיים, הוא אפילו מסוגל לדבר. והלמידה שקורית במוח של תינוקות בשנה, שנתיים הראשונות לחיים, היא לא פחות ממופלאה. גם כשמסתכלים על המוח עצמו, צריך להסביר אולי שהמוח שלנו יש בו המון תאים, ויש בו גם מה שנקרא חומר לבן. חומר לבן, אם תחשבי על אזורים שונים במוח, שיש ביניהם כמו מין כבלים כאלה שמחברים ביניהם, שאנחנו קוראים להם אקסונים, הם עטופים בחומר בידוד שקוראים לו מיילין. והמיילין הזה הולך ונבנה במהלך החיים, והמוח שלנו מתפתח איתו. והוא גורם למידע לעבור מהר יותר. בדיוק. זה כמו חומר בידוד, אז כמו שבכבל חשמלי המידע יעבור יותר מהר אם יהיה יותר בידוד בכבל, כן. אז כך אותו דבר גם באקסונים, בכבלים המוחיים האלה שיש לנו בתוך הראש. עכשיו, כשמסתכלים על מוח של תינוק בחודש, חודשיים, 3 הראשונים לחיים, רואים גם מיילניזציה, זאת אומרת, תהליך שבו יש הרבה חומר לבן שנבנה ומתפתח, וגם המוח הולך ומתקפל, זאת אומרת, מה שכבר קורה בעוברות, שהמוח הולך ומתפתח ככל שהתינוק גדל, כשהתינוק יוצא החוצה, אפילו עוד יותר פיצוץ משמעותי של התהליך ההתפתחותי הזה. אז אנחנו לא לגמרי מאבדים את היכולת הזאת. אנחנו ממשיכים ללמוד כל הזמן, אבל הלמידה שלנו משתנה, היא נהיית פחות איכותית. אגב, תינוקות לומדים גם הרבה בשינה, מה שאנחנו קצת פחות, אם כי השינה היא מנגנון שמאוד עוזר לזיכרון גם אצל מבוגרים. אבל אפילו תינוקות, אם משמיעים להם גירויים תוך כדי שינה, הם לומדים את הגירויים האלה, והם מצליחים אחר כך להשתמש בידע הזה גם בהמשך החיים, שזה די מדהים. מה שכן, יש כל מיני יכולות שאנחנו באמת מאבדים. זאת אומרת, בהתחלה, למשל, תינוק יכול להבחין בין הרבה מאוד פרצופים של אנשים לבנים, או אנשים, נגיד, מסין או יפן, אנשים אסיאטיים. עם הגיל, אנחנו מאבדים את היכולות האלה, אבל מצד שני, אנחנו נהיים יותר ויותר מקצועיים, בלהבחין בין פרצופים שאנחנו מכירים. אז בתהליך הלמידה חלק הולך לאיבוד, אבל יש גם הרבה יכולות שמשתמרות. מה עוד עוברים קולטים ברחם? אז עוברים שומעים, אמרנו, שפה, ומצליחים להגיב לקול שלהם. אפילו יש מחקר שהראה שאימהות שסיפרו לתינוקות שלהם את אותו סיפור בדיוק. חתול תעלול, את בטח מכירה, Cat in the Hat. בוודאי. יום אותו סיפור, ואז כשהתינוקות נולדו, נתנו להם למצוץ פתמה כזאת, ואם הם מצצו את הפתמה, הם שמעו את הסיפור של חתול תעלול, ואם הם מצצו פתמה אחרת, הם שמעו סיפור אחר בקול של האמא שלהם. מסתבר שהתינוקות מצצו יותר את הפתמה של חתול תעלול. זאת אומרת, הם הצליחו גם לשמוע
את הסיפור הזה, גם לא להבין את המילים, אבל ליצור איזשהו ייצוג שלו ולזכור לאורך זמן שזה אותו סיפור שאמא שלהם סיפרה. אז תינוקות לומדים המון ומאוד מהר. האם אפשר לשמר את היכולת הזו? כי זה היה משפר את הציונים של כולנו בבית הספר. כן, אין ספק שהם לומדים בצורה יוצאת דופן. זאת אומרת, אם את תסתכלי על תינוק, בהתחלה למשל, יודעת, אני עכשיו מדברת איתך, ואת מבינה כל מילה ומילה, אבל התינוק שומע מין רצף כזה של הרבה צלילים, והוא צריך ללמוד מה חוזר על עצמו, איפה המשפט, איפה המילה. ותינוקות, את יודעת, אפילו כבר ברחם מסוגלים להבחין בין שפת האם לבין שפה אחרת, בין הקול של האמא לבין קול אחר. זאת אומרת, יש להם יכולות למידה מאוד מאוד מפותחות, ואנחנו רואים שילדים גם בגיל מאוד צעיר לומדים מרמזים ולומדים מחזרה, הם מאוד מאוד רגישים לדברים שחוזרים על עצמם. תודה רבה, דוקטור ליעד מודריק. תודה. עד כאן עוד תוכנית של מתחת לאור. תודה רבה שצפיתם. תכף מסיבת העיתונאים של דובדבני וקובץ'. להתראות בתוכנית הבאה. זה לא נכון, אתה פשוט שקרן. אתה יודע מה? אני מודה, אני שקרן. בדיוק. רגע, אם אתה אומר על עצמך שאתה שקרן, אתה דובר אמת או משקר? כי אתה משקר כשאתה אומר שאתה שקרן. זה אומר שאתה דובר אמת. וואו, חיים כל כך מסובכים. רק אם אפשר שאלה קטנה, האם זה נכון שתינוקות הם חמודים בתמונות כי הם יודעים שסלפי מוצלח מצלמים מלמעלה? תראה, תינוקות וגורים הם חמודים בגלל משהו שנקרא סכמת התינוק. כנראה שהאבולוציה דאגה לזה שיהיה בהם משהו עם חמידות כדי שנטפל בהם. האם זה נכון שתינוקות לא אוהבים שנוגעים להם בראש כי הם רגישים לאיך שהשיער שלהם נראה? ממש לא, תינוקות נולדים כשארבע העצמות של הגולגולת שלהם עדיין לא מחוברות. תודה נאוריי, שאלה אחרונה. האם זה נכון שתינוק אמריקאי מסוגל להגיד זה נכון, עד גיל 10 חודשים תינוקות יכולים ללמוד להגות צליל בכל שפה בעולם, כשהם גדלים היכולת הזאת הופכת למוגבלת. זהו? אין עוד? בדרך כלל אתה רוצה לשאול עוד? כן, זהו, נתתם לי את פיסות האינפורמציה האחרונות שהייתי צריך. מרגע זה אני יודע הכל על הכל. באמת? אז איך קוראים לסולן של דפש מוד? לא יודע? יודע הכל על הכל. 1-0 לנו. בוא נלך.